החוף אמור להיות חוף רחצה, וזה אמור להיות אגם מלאכותי. שלושה כפרי נופש, שאיתניה מתקפץ לכאן את בית כזה. זה הרינו. כך ש... אבל זה אומר שזה נשאר. לא נשאר. מפה עד החביב, זה החוף ה... הנה, יש כאן מישהו שקיבל 5 דונם ממש על החוף, קיבל את ג'ימי, ג'ימי, בדואי, נשמתו עדן, יצח, כנראה בשביל הדבר הזה. פשוט התיישב, קפה את עצמו על המערכת, קיבל 5 דונם, אבל זה עזוב ונטוש ונראה לא טוב. אומרים שהפוליטיקאים לוקחים באגו, אבל אני גיליתי